דובו, יש לי משהו להראות לך. דובו. היי, נורטון. זוכרת את היום שהבאתי את המצלמה שלי לפארק? כן. צילמנו הרבה תמונות. אני פיתחתי אותן. נורטון, התמונות שלך מקסימות. תודה רבה. האמת היא, טופו, שאלה תמונות שאת צילמת. החזקת את המצלמה הפוך. הנה, תראי את אלו. גברת היונים. אפשר לתת לה אותם אם את רוצה. כן, נורטון, רעיון טוב. טוב, לא התכוונתי עכשיו, אבל... גברת יונים! גברת יונים! איך? רזי ממני! אני חושבת שזו לא הייתה גברת יונים. כן, נראה לי שלא. אולי היא לא באה לכאן היום. אבל היא באה הנה כל יום. הם אומרים שהיא עזבה. היא עברה מכאן. לאן? הם לא יודעים. כשאני הגעתי לפארק הזה, אני ציפיתי לי קצת שקט ושלווה. אני לא ציפיתי להיות מותקפת ומובהלת על ידי ילדה קטנה ומגעילה. אני מבין. רגע, ילדה קטנה ומגעילה בשיער צ'ינג'י ארוך, רגליים יחפות ומגעילות, וסנאי דוחה? כן, זו היא, בדיוק. לא ראיתי אותה. הילדה הזאת עשתה ממני צחוק פעם אחת יותר מדי. אתה עוד נשמע ממני? אני אתפוס אותך, פרחחית מלוכלכת. אני לא יודע מה עוד אפשר לעשות, טופו. אני אתגעגע אליה. אני חושב שפתרת את התעלומה. בואי! לאן הולכים? למקום שקוראים לו שדות ירוקים. מה זה שדות ירוקים? זה מקום שאליו אנשים זקנים עוברים לגור כשהם נעשים יותר... זקנים. גם הדוד שלי פיל גר שם. אני לא ידעתי שיש לך דוד פיל. הוא בטח ישמח מאוד לראות אותך. כן, טוב. אנחנו עוד נראה. בואי, זה בקצה השני של העיר. אנחנו צריכים למצוא. תן לי לעשות את זה. בוא אחריי. אני לא יודע אם זה רעיון טוב כל כך. מצטער, נחזיר לך אותה מאוחר יותר, מבטיח. עכשיו את שלי, הפעם אני אתפוס אותך מפלטת קטנה. זה כאן. עכשיו, לפני שנכנסים, תבטיחי לי שלא תגרמי לאנדרלמוסיה. בסדר, אם אתה אומר, נורטון, בלי רוסיה. מה? לא רוסיה, אנדרלמוסיה. הכוונה לבלגן, בסדר? נראה לי שאין פה אף אחד. אפשר לעזור לכם? אני כאן כדי לבקר את הדוד שלי, מר בורדן, והחברה שלי באה לבקר את... גברת יון... החברה שלה. גברת בייטס. היא בחדר 113. גברת בייטס? ומר בורדן בחדר 172.
בבקשה, קראו בעיון לדף חוקי הביקור שלנו, תהנו מהביקור שלכם וזכרו, לטובת הדיירים שלנו, אל תשברו את החוקים. לא להרעיש, לא לרוץ, לא לשחק, לא לצחוק בקול, לא לפטפט, לא ליהנות, לא, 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 לא ולא. חזרתם אליי, אבל איך אתם? איך הם? לא חשוב, בואו נעשה סיבוב בפארק. גברת יונים? גברת בית? טופו? הרשי לי. וואלה. גברת יונים! עכשיו אני אקח אותך בחזרה לפארק. או, לא, טופו. אני גרה כאן עכשיו. אבל למה עזבת? אני... התגוררתי בדירה ליד הפארק, אבל לא יכולתי יותר לגור לבדי, אז עברתי לכאן. אבל... את לא מתגעגעת לפארק? כן, ואני מתגעגעת ליונים, וגם אלייך, כמובן. בואי, אציג בפנייך את החברים החדשים שלי. דוד פיל? כנס כבר! נראה לך ששכחתי את המשחק הקטן שלנו? אין סיכוי, שמתי עליו חצי שקל. דוד פיל, זה אני, נורטון. זה האחיין הגדול שלי? או, אני שמח מאוד שאתה כאן. עכשיו עשה משהו מועיל ושחק. זו נעמי. שלום יקירתי. שלום. וזה ווינסטון מונטגומרי השלישי. מוקסה. וזה מר אובריין. מה? חברים, זו טופו. טופו? מי קורא לילדה פופו? השמיעה שלו חלשה. מה? שלום לכולם. נחשו מה יש עכשיו? זמן כיף. או, בבקשה, אל תגידו לי ש... היום נחתוך חתיכות קטנות של צמר לחתיכות יותר קטנות של צמר. נכון, זה יהיה כיף. האחות האצ'ל, בואי למשרד הראשי לקבל משלוח. אלו בטח השזיפים המיובשים שהזמנתי. אני כבר חוזרת. זה כיף? אני מאמין שלראות דשת שמח זה מהנה יותר מזה. הוא צודק, אני לא יכולה לסבול עוד דקה מהזמן כיף של האחות האשת. כולכם תעשו מה שאתם רוצים, אבל אני אומר דבר אחד, אני לא יכול לסבול עוד דקה של הזמן כיף של אחות האשת. הדות ירוקים הם מקום נחמד מאוד, טופו, אבל הדבר היחידי שהם לא עושים כאן זה כיף. מה? דוד פיל! למה? זה תורך! היי, הוצאת אותי מהריכוז! עכשיו נצטרך להתחיל מההתחלה! מתי הפעם האחרונה שעשיתם כיף? אני חושב שלא נהניתי ככה מאז שהייתי צעיר והסתובבתי הרבה במוזיאונים ואולמות קונצרטים. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני לא עשיתי כיף כזה מאז שהייתי מבלה את הימים שלי עם אליס פלוגל המקסימה. ואני הייתי רוקדת במזרקה בכיכר רוקפלר בעירום. זה היה לפני זמן רב. למה אתם כבר לא עושים את הדברים האלה? את! צאי החוצה! כן!
בסדר, מנשמע. אנחנו לא חוזרים פנימה. הם יוצאים החוצה. סגור את הבילונות, טוב? הרעש בחוץ של הילדה שמתגנבת החוצה עם כל האנשים הוציאו אותי מריכוז. מה? תראה, ברוך שפטרנו, אף פעם לא אהבתי איש מהם. אוי, לא! עכשיו תוכה. דודפיל, אני אחזור! טופו! סליחה, פלאפי, אפשר לעבור? לא ידעתי שהעבודה כשומר הפארק היא מסוכנת כל כך. היא לא הייתה אלמלא הילדה הקטנה הזאת. ילדה קטנה עשתה לך את זה? היא פרא אדם, מתנדנדת מן העצים, מסיתה את כל החיות נגדי. אולי מה שאתה צריך זה קצת חופש ומנוחה. זה רעיון טוב, יום אחד בלי לראות את הפרצוף הזה. מה את עושה איתם? האנשים האלה חושבים שהם זקנים. אבל טופו, הם באמת זקנים. הם חושבים שהם זקנים מדי לעשות כיף. אני אוכיח להם שזה לא נכון. אבל טופו, אי אפשר לחטוף קבוצה של זקנים סתם ככה. את אפילו לא יודעת אם... נורווד, כאשר מתחילים משחק שחמט מולי, צריך לסיים אותו. עזוב את האנשים האלה ועליתי בחזרה מיד. אני מצטער, דוד פיל, אבל אני לא יכול לתת לטופו לשוטט בניו יורק בלעדיי. היא לא מהסביבה. תיירים מרגיזים, שונא אותם. אני מתכוונת לעשות את זה. אתם מוזמנים להצטרף, אבל אתם לא יכולים לקלל את המסיבה. מה? התכוונת לקלקל את המסיבה. אבל בסדר, פשוט נצטרף אליכם ולא נוציא מילה. מה אתה אומר, דוד פיל? ומה עם משחק השח שלנו? זה לא ייקח הרבה זמן, מבטיח. אז מה עושים? מר אובריין רוצה לראות איזו גזרת אחת. מר השלישי רוצה לראות משהו שקוראים לו פסל. ונעמי רוצה לעשות משהו במזרקה. ואז נלך לפארק כדי שגזרת בייץ תראה את היונים. זה יהיה נפלא, טופו! דוד פיל, יש משהו שאתה היית רוצה לעשות? אני רוצה ללכת הביתה! המוזיאון לאמנות מודרנית. הייתי יכול לגור כאן. אתה לא מבין עד כמה זה חשוב לי. תודה, נורטון. אל תגיד לי תודה, תגיד לטופו. תודה לך, טופו. טופו? למה אתה מסתובב? שבי, את תרגישי טוב יותר בעוד רגע. אני מוצאת שזה מעניין, מרגש מאוד. צבעים יפים. אני חושב שזה נורא. מה זה אמור להיות? מעניין, אתה לא חושב? זה כל כך, כל כך כועס. תסתכלו! אני שונא אמנות. תמצאי מקום לשבת, אני אחפש את דוד פיל. אני אוהבת אמנות. טופו, תרדי משם. אני חושב שנצטרך לקצר את הביקור. מה? מר השלישי? אני מצטערת שלא יכולנו להישאר יותר. הגיע תורי, הולכים לראות את אליס? היא גרה ברחוב הפארק המערבי מספר 200. אני אטלפן למלקום, העוזר של אבא שלי. הוא ייקח אותנו. לא, נורטון, אני אביא אותנו. כולם אחריי. אבל את לא... Thank you.
מר אובריין. או, אליס המתוקה שלי. אליס, קוראים לי גריידי אובריין, וחיכיתי 50 שנה כדי לעשות את זה. אתה רואה, נורטון? יש דברים שאני עושה טוב. גריידי, אני מודה שאני מופתעת, בייחוד מפני שאני לא אליס. מה היא אמרה? טופו, זו הכתובת הלא נכונה. אבל אני שמחה מאוד לפגוש אותך. גט, אוי ואי. תחזור מתי שתרצה, גריידי אובריין. טופו! או, נורטון, אל תגיד את זה. אבל אני... אני יודעת מה תגיד, שאני לא יודעת מה אני עושה. אבל אתה תראה, אני אגרום לאנשים האלה לעשות המון כיף. בדיוק עמדתי להגיד, תראי. או, נעמי, עכשיו תורך להגשים את המשאלה. תודה, נורטון. זה כל כך נפלא. בבקשה, אולי תגיד לי כשכל זה יסתיים. להתפזר בבקשה, אין פה מה לראות. יש פה מה לראות. זה סיוט. כשאבא שלי יגלה שחטפנו את כל האנשים האלה, זה יהיה פשוט אסון. או, זה היום הכי גרוע בחיים שלי. אתם לא נהנתם? את השתגעת? זו הייתה הרחצה בעירום הכי טובה בחיי. ואני קיבלתי את הנשיקה הכי טובה מאליס פלוגל. ואותי גרשו מהמוזיאון לאומנות מודרנית. זה לא קרה באף דור של המשפחה שלי מעולם. על כולנו עבר יום מקסים, טופו. ומה איתי? לאף אחד מכם לא אכפת מה אני חושב? בסדר, דוד פיל. מה אתה חושב? אני חושב שיש לנו איזה משחק שח לסיים. טוב, זו הייתה מתיחה בלתי מזיקה, אבל בעתיד בבקשה בואו נשתדל להישאר לבושים, טוב? תודה לך, שוטר. זה יישאר בינינו. אל תדאג, נורטון, אבא שלך, ראש העיר, לא ישמע על זה. אנחנו חופשיים ללכת? כן, אבל הבחורה הצעירה צריכה להישאר איתנו עד שנשיג את ההורים שלה. אבל זה יהיה קצת לא... אבל אין לי הורים. סליחה. טוב, אתה מבין? זה קצת קשה להסביר לך מי זו טופו. למען השם, אני יודע מי היא הקטנטונת החמודה. אתה יודע? ברור שאני יודע. היא הנכדה שלי. לא, היא הנכדה שלו, כן. זה נכון, אני הסבא שלה. היא שלך? אז למה לא אמרתם את זה קודם? כולכם חופשיים. תודה רבה, דוד פיל. אין לך מושג עד כמה עזרת לנו. היא לא רצתה להסתבך עם ההורים שלה, אה? כן. אתה יודע, נורמן, אני אולי באמת תרח זקן, ואל תגלה לאף אחד שאמרתי את זה. אבל זה היה יום נפלא. תודה. היי, לא חזק מדי. עוקבים אחריי, אני אומר לכם. היא חזרה, היא כאן, במפלצת השישי. בסדר, מר שופס, תרגע. בוא נכניס אותך לתוך תא חמים, אה? איפה הייתם? אני השתגעתי מרוב דאגה לעזוב בלי להגיד.
תפסיקי, האצ'י. דברים עומדים להשתנות. אנחנו רוצים פעילויות טובות יותר וזכות להחליט מה אנחנו עושים. אבל מה עם החוקים? החוקים, החוקים היקרים שלי. כל הכבוד, טובו. אבל נורטון, לא לקחתי את גברת בייטס לראות את היונים. נורטון, יש לי רעיון מעולה. לא, לא, לא שוב. קו, קו, קו. רופאות דורשים, אבל אני עדיין לא מת. היונים שלי. פיל, לא ידעתי שאתה אוהב יונים. טוב, זה מפני שאני שונא לדבר על עצמי. יש לך עוד אוכל ליונים? ברור.